ב-31 בדצמבר, ערב השנה 2008 החדשה, 16 מאות אחרי כהונתו של סילבסטר הראשון ברומא, לקחתי את המצלמה ונסעתי למודיעין סנטר לפגוש אנשים ולשמוע את דעתם על ליל סילבסטר. זה יום הקבורה של סילבסטר, אפיפיור הראשון. אני באה מבית דתי, אנחנו מעולם לא חגגנו לא סילבסטר ולא שנה אזרחית חדשה. הוא רדף את כל הכופרים, אבל לא במיוחד אנטישמי. בשבילנו זה אוקיי, זה תחילת שנה אזרחית. ולדעתי אין טעם לחגוג את היום מותו. אני שמח לשנה החדשה, אבל בדתי אני זוכר קצת הצרות שלנו מהצד השני. אז אנחנו חוגגים את העניין הזה של שנה חדשה, אבל לא מעבר לזה, זהו. אני לא מהחוגגים. לא. אני לא חושב שלא צריך לחגוג. כל יום הוא חגיגה. אם מישהו בא לו, אז בכיף. למה לא? שיהנה, החיים הם קצרים, צריך ליהנות מכל רגע. בשיטותיי נכנסתי לחנות מתנות ומזכרות לבלי. לשיר לי החמודה. אני לא חוגג את החג הזה גם. כי זה לא חג שלנו, ואני לא רואה טעם לצאת כשהכל מפוצץ באנשים, אני לא טיפוס כזה. חוץ מזה שאני עובדת כל כך קשה שאין לי זמן לצאת לבלות, במיוחד לא בחג שהוא לא שלנו. אז כל מה שקשור לסילבסטר, אין לי מושג. יש לי רק את הדובי הזה ששר על קריסמס. אני יודעת רק שבחוץ זה נראה יפה. איך זה נראה בחוץ? מקושט מאוד יפה. הייתי באוסטרליה, ראיתי, הייתי בזמן הסילבסטר. חגגת? לא, ממש לא. הייתי בבית יהודי, אבל זה מאוד יפה. אני יודעת שיש את כל הקישוטים לצעשוח, גרביים, עכשיו מי שהייתה ולקחה לאבא שלה גרבי צמר ושמה בפנים הפתעה. סתם, זה רק חג שמסמל כאילו את האחדות של המשפחה ומסורת, ושאנחנו פותחים את השנה החדשה עם כל המשפחה ביחד. החג שם כמובן נראה הרבה יותר אמיתי עם שלג ועם עץ אשוח אמיתי ועם משפחה יותר מורחבת. יצאתי מהחנות, חזרתי לרחבה ופגשתי חיילת מבאר שבע. את חוגגת את סילבסטר? לא. למה? כי אני מאמינה שיש ראש השנה של היהודים וצריך לחגוג של הנוצרים ושל הקתולים. ויש לך חברים שחוגגים? כן. אז מה הם חושבים? הם כאילו לא יהודים, רוסים וכאלה. אני לא חושב שבאזור שלנו יש איזושהי התייחסות לזה. אני מסתכל גם על שאר החנויות שמתעסקים במתנות ודברים כאלה. לא היה שום התייחסות מיוחדת לחג. לעומת זאת בתל אביב תוכלי למצוא עשרות חנויות בכל מקום שמוכרות. מה? ציון לקריסמס, ראש השנה. מה מוכרים? אשוחים בכל מקום, תחנה מרכזית בתל אביב החדשה המפוצצת. אבל זה... קישוטים לעץ אשוח. כן, זה לעולים מרוסיה שהיה חלקם חגיגות. בקישוטים של הנוצרים אנחנו משתמשים. בסוכות שלנו, אנחנו משתמשים בקישוטים של הנוצרים. משם מגיעים המנורות, משם מגיעים כל הדברים האלה. אז יש גם דברים טובים שאפשר להשתמש בהם. אז הראש השנה איזה יפה, לא צריך לקחת את זה. כן, נתנו לנו סיבה למסיבה. למה אנחנו כמו יהודים טובים חופרים בזה ומחפשים את הרע? בדרך הביתה החלטתי לנסות את מזלי במרכז מרלז. נכנסתי לקונדיטוריה אינגליש קייק והכרתי את אסף הבעלים של המקום. מי זה סילבסטר היה, אתה יודע? כן, סילבסטר היה... אני חושב שהוא היה... לא אפיפיור. לא זוכר מה, הוא היה משהו בנצרות העתיקה, הוא עומד בדיוק ב-31 לדצמבר, והוא נורא החדיר את כל הצלבנות, כל מסעות הנצרות, ואלה. לא חכה כל כך ליהודים, רק סיבה למסיבה. בגדול. אתה חוגג? וההורים שלך? גם. חברים? יוצאים למסיבות, זו עוד סיבה למסיבה, פשוט לחגוג שנה, עוד סיבה לחגיגה. ובכן, גבירותיי ורבותיי, אז מה יש לנו? יש לנו אפיפיור, אפור. תפקידו רם וידיו קצרות, כי קונסטנטינוס הקיסר החזיק קצר את מושכות השליטה, גם במדינה
וגם בכנסייה. ומי היה זוכר את סילבסטר האפיפיור אם הוא לא היה מצליח למות ב-31 בדצמבר? ואם זה לא מספיק, אז יש עוד, אם היה, ישו, היהודי שנולד בלילה שבין ה-24 ל-25 בדצמבר, ואחד בינואר יוצא יום ברית המילה שלו. מסובך. אז לחגוג או לא לחגוג, זאת השאלה. ואם לחגוג, אז צריך לתת שם לחג, או סתם לחגוג, כי החיינו והגיענו לשנה החדשה. מה דעתכם? מה שהיה או לא היה, העובדה היא שבאחד בינואר נכנסה שנה 2008 החדשה, אז שהיא תהיה השנה הכי נפלאה לכל העם היהודי.